איך, למה הוא נלחם בה? הוא כמובן, הוא יכול להעלים אותי, הוא יכול להמריא את האנשים נגדי. זאת אומרת שכאילו השכל מפחד מהאין שכל שלא ייקח לו את הממלכה. אבל אם אתה חושב שאתה מחויב, אז מה אתה מפחד ממנו? אם אתה לא מחויב... אם אתה חושב שהוא האמת, אם אתה חושב שהוא האמת, אז למה אתה נלחם בו? לא מגיע לו, מדוע יהיה נתגרש מכאן? לא מגיע לו שתלחם בו. אתה לא באמת מחויב, אתה בכלל מולך פה, אתה בכלל לקחת לו את המלוכה. אתה בכלל רק מלכות בלי כתר, אתה סתם מלכת פה. ואם אתה כן קיים, אתה באמת המלך האמיתי, אז למה אתה כל הזה מפחד מה... מפחד מה? כי אתה לא באמת... הרי אתה מבין, המהות הפחד זה כשאתה לא בטוח. כי אם אתה בטוח שאתה מלך, אז מה אתה מפחד ממנו? אבל הוא לא יכול להוכיח... כי אם אתה באמת מלך ואתה באמת בטוח בזה שאתה מלך, אם השכל באמת היה בטוח שהוא צודק, אז הוא לא מפחד להיעלם. כי מאיך אתה? היה המלך חושב בזה ומתחרט על החטא והעוולה הגדולה הזאת שעשה. זאת אומרת, המלך חושב... ומה החלק של להתגרש? מה? יש כאילו שני, יש פה שני תהליכים, יש תהליך של מתחלף, יש מתגרש. כן, לא די של להתחלף, לא די של לקחת לו את המלוכה, אלא אתה עוד מגרש אותו. ומה החלק של הגירוש, מה המשמעות שלו? יש את החלק של... יש שני חלקים פה. אתה קם בבוקר. המצב הוא שאתה רואה מולך נפרדות. זה נקרא נתחלף. נתגרש, פירושו שברגע שהאחדות באה להופיע, אתה גם מגרש אותה משם שהיא לא תופיע. יש את זה שיש מצב נתון, שאתה רואה הבדל בין דבר לדבר, זה מצב נתון, זה נקרא נתחלף. יש מצב של נתגרש, שברגע שקופץ מחשבה של אין הבדל, אתה גם מגרש אותה משם. לכי, לכי, לא, יש הבדל, יש הבדל, אל תגיד שאין הבדל, יש הבדל. למה אתה נלחם בעין הבדל הזה? למה אתה מפחד ממנו? אם הוא באמת צודק, אם באמת המחשבה של עין הבדל היא צודקת, אז למה להילחם בה? לא רק כשאתה משקר ואתה אומר שיש הבדל, אתה נלחם באמת שאומרת שאין הבדל. ואם האמת היא שיש הבדל, אז מה אתה כל כך מפחד מהמחשבה שאומרת שאין הבדל? היא תעלם בסוף, היא לא באמת מלך, למה אתה מפחד? היה מלך חושב בזה, ומתחרט על החטא והעוולה הגדולה הזאת שעשה, ולא ידע לתת עצה לנפשו מה לעשות בזה. אי אפשר לדבר מדבר כזה עם שום אדם יתה עצימו. בכל מקרה, המלך היה מבולבל לגמרי מהסיפור, ולא ידע לתת עצה, לא ידע מה לעשות, ואי אפשר לדבר מדבר כזה עם שום אדם יתה עצימו. עכשיו, הוא לא יכול להתעץ עם זה עם אנשינו, כאז הוא חושבים שהוא מטורף, ואז כאילו זה גם היה אומר שהוא מכיר בכך שהוא יכול להיות שהוא בכלל לא מלך. זה בעצם אומר על הבן אדם ש... אוקיי, בוא תראה, ונתעצב בדאגה מאוד, ואמר לשרים משוב, כי מאחר שנפלה עליו דאגה, הם צריכים עוד לטייל. וחזרו לביתה, וכשחזר המלך לביתו, בוודאי הוא לא קם עניינים בעסקים, ולהתעסק בעסקם, עבר מדעתו העניין הנ"ל. עכשיו, לצורך העניין, ברגע שהוא חזר לביתו, זה בעצם בחינת גירש את בן המלך. הוא בעצם גירש במחשבתו את האפשרות שהוא לא באמת צריך להיות מלך. כאילו, אפילו עצם שהוא חזר למחשב, מה זה אומר על הבן אדם? הבן אדם עצמו מגיע לשאלה הזאת, ואז הוא מתחיל להתבלבל עם עצמו, והוא לא יודע מה לעשות, ואין לו עם מי להתארץ, והוא לא יודע, כי הוא גם לא יודע מה לעשות עם... כי כאילו, עם מי להתארץ? טוב, אני קיים או לא קיים, איך אפשר לדעת? מה, איך אתה יכול לדעת? איך אתה יודע? אין לי מי להתארץ, נראה שאני מי להתארץ. ולהתעצב בדאגה מאוד, ואז הוא נכנס, הבן אדם נכנס לדיכאון, ואמר לשרים לשוב, מה זה אומר אמר לשרים לשוב? אמר לשכלים שלו, אל תחשבו על זה יותר. למה אמר, עזוב, לא צריך לתאר, עזוב, בוא נחזור למלך וזהו. וחזרו לביתה, ואז אחר כך הוא לוקם עניינים ועסקים, נתזג בעסקה ועמדתו עניין עניין. זאת אומרת, אחר כך הוא כאילו חזר לחיי השגרה של היום יום, כמו כל בן אדם, שמדי פעם חושב על זה בתת מודע, ואז אחר כך הוא חוזר לעסקים שלו ושוכח את הדברים האלה. אוקיי? אתה מבין את הנמשל יפה? יש משהו אפשר לומר? כן, דבר. שיש, מעניין את ההקבלה בין הבן מלך שמתחלף עובר לבין הבן מלך שעובר. זה תהליכים מקבילים. כאילו גם התרעומת שלו, התרעומת מקבילה. וגם... בכיוון ההפוך, נכון. כן, בכיוון ההפוך. וגם האירורים כאילו על המצב שלו ומה הוא צריך לעשות. והבן הנ"ל שנתגרש, אשר הוא בן המלך באמת, ועשה מה שעשה,
ובזבז מהותיו. בכל מקרה, הבן, המלך, שאמרו לו שהוא בן שפחה, שגרשו אותו, בזבז מהותיו. זאת אומרת, הידרדר. עכשיו, להגיד בזבז מהותיו, זה בעצם בחינת הנתגרש. זאת אומרת, בזבז מהותיו הכוונה היא, נחלש כאילו הבן אדם בתוכו רצה להיות מלך, או חשב שאולי הוא מלך, או במילים אחרות, הכלום, חשב שאולי הוא המהות, רצה להציף החוץ את האחדות, אבל בזבז מהותיו. מה זאת אומרת בזבז מהותיו? הכוונה היא כאילו הידרדר, זאת אומרת, הפסיק לחשוב לכיוון של המהות. פעם אחת יצא לבדו לטייל וניח לשכם. גם הוא שכב כזה, ובאנו על דעתו מה שעבר עליו, וחשב, מה זאת עשה לאלוהים לי? אם אני הבן מלך, בוודאי לא ראו לי להיות זאת, ואם אני בן המלך, גם כן לא מגיע לי זאת, להיות ברוך המגורש. זאת אומרת, הוא חשב מהכיוון ההפוך, הוא אמר כזה דבר. אם אני הבן מלך, כאילו, זה אותו דבר בצד ההפוך. המהות אומרת, רגע, אם אני באמת כלום, אם באמת בסוף זה הכל אחד, בוודאי לא ראו לי להיות זאת, אז למה אני כל כך מפחד? למה אני כל כך חושב בנפרדות? ואם אני לא באמת, ואם באמת לא כל אחד, אז למה הוא נלחם בכל כך הרבה? למה אני לא רוצה פתרון להשמיד את עצמי ולקבל אותו כמלך עליי? תמיד הכוונה? כן, כן. ונתיישב בדעתו, ומה שמקובל כשקוראים את הסיפור הזה, אם יש בה, איפה הוא כתוב בספר בעוד כמה מקומות, את המושג להתיישב לדעתו. גם בסיפור על ה... בסיפור הראשון, על עבדת בת מלך כתוב, והיה מיישב עצמו. גם כן מופיע הביטוי הזה. עכשיו פה כתוב, ונתיישב לדעתו. עכשיו מה שבדרך כלל מקובל, ש... ונתיישב בדעתו, הכוונה היא במובן שרבי נחמן אומר לך, אתה צריך להתיישב בדעתך, כאילו שב תחשוב, להתיישב בדעתו. עד רבה, אם כן, השם יתברך יכול לעשות כזאת להחליט את בן המלך שיעבור עליו כנען, אם כן, הייתכן מה שעשיתי, וכי כך היה ראוי לי להתנהג כמו שעשיתי? זאת אומרת, הוא אמר, רגע, רגע, אם יכול להיות שבעצם אני בן המלך בכלל, והתחלפתי איתו, ושכאילו, וזה הוכחה שיש אלוהים בעצם, אז אם כן, הייתכן מה שעשיתי, וכי ככה היה ראו לי להתנהג כמו שעשיתי, מה זאת אומרת? והתחיל להצטער והתחרט מאוד על המעשים הרעים שעשה, עכשיו, מה הכוונה? מה מהות הדבר? זה נשמיך את מהות הדבר. קודם כל, מה הפשט? הפשט אומר, שהוא כאילו אומר, רגע אחד, הרי יכול להיות בכלל שאני בן מלך, ושבמקרה חושבים שאני בן שפחה, רגע, אז מי עשה כזה דבר? אלוהים. זאת אומרת, יש אלוהים, תראה כאילו אלוהים הוא כל כך כל יכול, שהוא אפילו הצליח לגרום לי, שהייתי בן מלך, שיחשבו שאני בן שפחה וכו' וכו'. אז הוא אומר, רגע, אז אם אלוהים הוא כל כך גדול וכל כך חזק, אז למה הייתי צריך לעשות מעשים רעים? כי אמרנו שהוא ידרדר לזונות ולשתייה וכל מיני כאלה. זה הפירוש הפשוט. עכשיו, מה הפירוש הפנימי יותר? שהבן אדם אומר לעצמו, רגע אחד, אם באמת יכול להיות שאני בכלל, כאילו, אם באמת יכול להיות שאני בכלל אלוהים, אז האם באמת ככה אני אמור לחיות? אין הכוונה. כאילו, מה זאת אומרת שאומר לעצמו, אם בכלל אני בן המלך? זאת אומרת, המובן של אם אני בכלל אמור להיות אלוהים, ובכלל אני בראתי את עצמי, ובכלל אני בראתי את העולם, אני בראתי את הפחדים של עצמי, אז האם באמת, כשעוברת בי מחשבה לחזור להיות אלוהים, האם באמת אני אמור ללחם נגדה? אני אמור לפחד ממנה? האם באמת הפתרון זה להתחיל לברוח לכל מיני מילוי של צורות? כי הבן אדם הרבה פעמים שהוא מגיע לרקנות, הוא גם בורח למילוי של צורות. אז האם באמת זה הדבר? ואחר כך חזר למקומו, אוקיי, והתחיל להצטער ולהתחלט בעוד למסיעו אי שעשה, ואחר כך חזר למקומו, וחזר אל השכרות. אוקיי, אבל כמו תמיד, הבן אדם חוזר למקומו, זאת אומרת, יש לו אירוע תשובה, אבל הוא ממשיך בשלו. אף בחמת שכבר התחיל להתחרט, היה מבלבל אותו המחשבות של חרטה ותשובה בכל פעם, זאת אומרת, בגלל שהיה בתוכו כבר תהליך, שהתחיל להתעורר בתוכו תהליך לחזור לאחדות, להגיע למהות, אז היה מבלבל אותו המחשבות של חרטה ותשובה בכל פעם, אז הוא כבר היה מבולבל,
עם המחשבות שלך, אתה מבין, כאילו, הוא כבר לא יכל באמת להתמסר לחוויית הנפרדות. לפני כן הוא יכל להיות בנפרדות. עכשיו, הוא כבר קשה להיות בנפרדות, כי כל הזמן הוא אומר עצמו, רגע, אבל אולי זה לא הכיוון הנכון, אבל אולי זה לא הכיוון הנכון. אני מבין, אתה מבין מה אני מתכוון? וכאילו, בגלל שנכנס לו הספק, אז הוא כבר לא יכל עכשיו, הוא לא יכל להיות שלם בחיי הנפרדות שלו. פעם אחת הניח עצמו לשכב, פעם אחת הוא שכב כזה נח, וחלם לו איך שבמקום פלוני ישנים ביום פלוני, שילך לשם, מה שיזמר לו בראשונה, איזה עבדות, להסתכל ועשה אותו עבדות. אף אם אינו לפי כבודו. פעם אחת הוא חלם חלום, שיש באיזה מקום, איזה יריד, איזה משהו, פשוט צריך ללכת לשם, ומה שיזמר לו בראשונה זה עבדות, להסתכל ועשה אותו עבדות. גם זה לא לפי כבודו. מה השכל שם בדבר? זו אחת הבנם חלם, מה? בוא נלך אחרי איזה משהו, כאילו בוא נמצא איזה משהו ונעשה אותו. זה כמו אנשים נגיד שמחפשים את עצמם ולא מוצאים, אז הם אומרים, אוקיי, בוא נמציא לנו איזה מטרה, או בוא נזרום אחרי משהו. ערכים מסוימים נגיד. כן, אבל לא, אבל יש פה שכל יותר גדול מזה, תסתכל. תראה, פה החלום הזה הוא לא באמת שורש הגאולה שלו. הוא חצי מעורב בגאולה, חצי מעורב בגלות. מה זאת אומרת? יש פה כמה היבטים בדבר. אחד ההיבטים זה כאילו, בוא ננסה לשכוח הכל. כאילו, מה זאת אומרת? בוא נשכח הכל, בוא נלך לאיזה מקום, נמצא איזה משהו. גם אם אינו לפי כבודו, מה זאת אומרת גם אינו לפי כבודו? כאילו, בוא ננסה לשכוח מהאופציה שהייתי פעם אלוהים. בוא נמצא איזה מטרה בחיים, נלך אחריה, גם אם היא לא נראית לי, גם אם היא לא מתאימה, נלך אחריה וזהו. ככה, בוא ננסה. זה בבית אחד. בבית שני, זה בעצם, הוא אמר, לך לאיזה יריד, מה שהזדמן בראשונה, תעשה אותו אף אם לא לפי כבודו. זאת אומרת, בוא תנסה לחשוב בצורה נכונה, גם, כאילו, ומה שתראה שזה האמת, תלך אחריה, גם אם זה לא לפי כבודך. וקץ החלום, אז נכנס... כמו הרע במיעוטו, כמו לפי הכוחות שלי כרגע, לפי ההבנה שלי כרגע. אני אומר, זה כמו להגיד, בן אדם אומר לעצמו, לפי ההבנה שלי כרגע, זה האמת שלי וכולי. איך חיברת את זה לפה? לא. אף אם אינו לפי כבודו, הכוונה היא שאתה אומר, בוא נבדוק מה האמת, ונקבל אותה גם אם היא לא עושה לי טוב. אף אם אינו לפי כבודו, כאילו, אם זאת האמת, בוא נבדוק את זה, נראה מה יקפוץ. כאילו הוא בעצם, בוא נחדד את זה, הוא בעצם אמר, בוא ננסה למצוא משהו שנשתעבד תחתיו, אף אם אינו לפי כבודו. זאת אומרת, כאילו בוא תנסה לברוח מהמקום שעושה לך איסורי מצפון לזה שאתה בכלל היית מלך. כאילו הוא ניסה להדחיק בעצם את הקונפליקט עם מלך אוהבת. עד כדי כך שהוא מגיע למצב שהוא אומר, עזוב, בוא ניקח איזה עבודה ונשכח הכל, ולא נבדוק יותר, אפילו אם העבודה לא מתאימה, רק לשכוח את המחשבה. כן, אבל זה כאילו מצב יותר טוב מאשר השתייה והזנות, נכון? לפני זה היה בשתייה וזנות. עוד לא יודעים מה אתה טוב, מי יש לי מה אתה טוב? מי יודע מה אתה טוב? לא, מבחינתו אני מדבר. לא יודע מה אתה טוב. כן, יכול להיות, באופן יחסי יותר טוב, זה רק יותר טוב הוא יעשה את זה. וקיץ, והחלום הזה נכנס מאוד במחשבתו, כי לפעמים עובר הדבר... ביחס לתכלית הסופית, תגיד. ביחס לתכלית. מה? התכלית הסופית הייתה כשהוא אמר לו תפסיק לרוץ. אל תרוץ יותר בכלל. זו הייתה התכלית הסופית. בסדר, זה הביא לזה, זה הביא לזה. כן, אבל מצד שני... אבל זה גם יכול להיות הפוך. זה נכון. אבל זה גם אחד הפוך, יכול להיות שהוא קודם כל היה הולך לעבוד אצלו, ואחר כך היה הולך לבית הזונות, ואחר כך היה אמר לו, תפסיק לך לבית הזונות. אחד את הפוך. אתה מבין את הכוונה? כאילו, זה תהליכים. תהליכים. יכל גם ישר מהשכרות לזה? יכל לכל, בעיקרון הוא גם יכל להגיד, עזוב, אין לבדל בדבר להיפוכו, וזהו. מה זה משנה אם אני מלך אוהבת? בכל מקרה אני משובד לרצון שלי, וזהו. או להגיד, בכל מקרה אני אלוהים, וזהו. זה יכל גם להגיד כאן. אוקיי, והקיץ בחלום הזה נכנס לו מאוד במחשבתו, כי לפעמים עובר הדבר תכף מן המחשבה, הדבר החלום הזה נכנס הרבה במחשבתו. אוקיי, עכשיו תסתכל.
בכל מקרה, מה שקורה שלפעמים בן אדם יש לו איזה חלום, איזה מחשבה, והוא יכול להתעלם ממנה. אבל פה, החלום הזה, כאילו המחשבה הזאת, נכנסה לו במחשבה, והוא לא יכל להתעלם מזה. כאילו, הוא לא צריך לשכוח מזה. למה? כי הוא, כי לא היה לו באמת טוב. כי אם באמת היה לו טוב המצב שלו, הוא היה מהר מאוד שוכח מזה. ובגלל שהיה לו רע, וזה כאילו הייתה נבואה שהייתה אמורה להוציא אותו מזה, לכן הוא לא יכל לשכוח את זה. אך, אף על פי כן היה קשה בינם לעשות זאת. זאת אומרת, היה לו קשה לעשות זאת. עכשיו שים לב, למה היה, והלך יותר אל השתייה. עכשיו, למה היה לו קשה לעשות? בואו תסתכל על התהליך, עוד פעם. בואו נפרש את זה לכיוון כזה, תראה. הוא היה מבולבן מזה שהוא מלך אוהב, היה לו רע מזה שהוא, בכלל אולי מלך ובכלל הוא הופך להיות עבד, אוקיי? כן, כן. ולאיזה קטע זה אומר שעל השתייה יותר? תכף, וחף על פי חדיה קשה בינם לעשות זאת והלך יותר אל השתייה. כן. רגע, זה לפני שהלך לעבוד? זה לפני שהלך לעבוד? אה, כן, בסדר. מצאת את זה? כן. עכשיו בסדר, כן. הוא היה בבעיה. הוא היה בבעיה. שהוא היה לו את הבלבולים, אמר, רגע, אם אני מלך, הפכתי להיות עבד, מה אני עושה עם עצמי, מה החיים על זה, כמו בן אדם שאומר, רגע, אם אני בכלל הייתי אלוהים, איך הגעתי לפה, ואם כל אחד, למה אני רואה שתיים, סיפורים. ואז בא לו איזה מחשב, אמר לו, תקשיב, אתה צריך להשפיל את עצמך, לך לאיזה יריד, ומה שהזדמן לו בראשונה איזה עבדות להסתכל, עשה את אותו עבדות. זאת אומרת, לך, אף אם לא לפי כבוד המהות של הדבר, זה בוא תחפש את האמת, גם אם היא לא נראית לך. זאת אומרת, תבדוק מה האמת, ותהיה האבן שלה, גם אם זה לא מפיק אותך. גם אם זה לא עושה לך רע, תשתעבד לזה. עכשיו, הבן אדם, וזה מה שיגאל אותך. זה מה שיוצא אותך מהקונפליקט. תתרכז, הוא יש לו קונפליקט, ויש לו מחשבה שאומרת לו, אתה רוצה לצאת מהקונפליקט שלך, תחפש את האמת, וגם אם זה לא מפיק אותך, תצמד לזה. וקיץ, אבל זה גם פה מעניין. מה? כאילו סתם בסיפור עצמו זה מעניין, אף שאינו לפי כבוד, אף שאינו לפי כבודו. כאילו שהוא בשחרות וזנות זה כאילו כבוד. לא, אני אומר, מה ההבדל? מה ההבדל? שפה הוא כאילו חווה שהוא בוחר, פה הוא כאילו אומר, טוב, אני משתחווה לאמת וזהו. מה אתה אומר? לא הבנתי. שהוא הולך לשחרות וכו' וכו', הוא חווה שהוא כאילו בוחר אם לעשות את זה או לא. פה הוא הולך להיות עבד, זה כאילו כבודו. פה הוא הולך להיות עבד, וזה כאילו לא לפי כבודו, זה כאילו, טוב, מה, אני עבד של האמת? אם זה לא לפי כבודי, ואם האמת לא מתאימה לי, ואם האמת משפילה אותי, ואם האמת היא שאני הבן אדם הכי גרוע בעולם, מה, אני אשתחווה לאמת הזאת? עכשיו, בכל מקרה, הוא לא הצליח לברוח מהחלום הזה, למה? כי החלום הזה אמר לו בעצם שזה מה שיוציא אותו בברוך שלו. אחר כך מכנה קשה לעשות, זה בלך יותר על השתייה. למה הלך יותר אל השתייה? כי בגלל שהוא הרגיש הרקנות יותר גדולה, לכן הוא הלך יותר אל הצורות. אבל, אוקיי, אבל מה הבעיה? שהשתייה לא יכולה לפתור לו את הבעיה. זאת אומרת, אתה יכול לברוח לצורות כמה שאתה רוצה, אבל אתה לא יכול לפתור בעיה מהותית באמצעות צורות. וחלמנו יותר בחלום עולה לכמה פעמים. ובלבל אותו מאוד. פעם אחת אומרים לו בחלום, אם אתה רוצה לחוס על עצמך, תעשה כנן. מוכרח לקיים את החלום. בקיצור, הוא עברה למחשבה שאמרה לו, תקשיב, אין פה מקום למשחקים, תפסיק לבלבל את המוח, תפסיק ללכת כמן אחרי צורות, שתייה, סיפורים עניינים. אתה, אם אתה רוצה לפתור את הקונפליקט שפעם היית מלך, כשאתה חושב שאולי פעם היית מלך, ועכשיו הפכת להיות עבד, ורודפים אחריך, רוצים להרוג אותך, ואתה לא יודע מה רוצים ממך, וכו' וכו', אתה חייב ללכת לשוק הזה ולקבל כל עבודה שגידו לך גם אם לא לפי כבודך. אתה צריך להתחיל להשתחוות לאמת גם אם לא לפי כבודך. אוקיי, והוא רק לקיים החלום. מה זאת אומרת, הוא חרב? הכוונה הכריח את עצמו. והלך ונתן מותר המאוד שהיה לו עדיין על האכסניה. גם בגושים חשובים שהיה להניח גם כן על האכסניה. אוקיי, מה זה אומר? הוא לקח את כל הכסף שהיה לו, השאיר שם את המלבושים, השאיר שם. מה זה אומר? זה אומר, הכוונה היא, הוא כאילו אמר, אוקיי, אני עכשיו מתנתק מהתהליכים הגשמיים, לצורך העניין. אוקיי? מתנתק מהמעות, מתנתק מהמלבושים החשובים, אבל הוא לקח לעצמו מלבוש פשוט של סוחרים,
כגון איזה מלבוש ונשא. מה זאת אומרת? הוא אמר, אוקיי, אני לא רודף יותר אחרי צורות, אלא אם כן זה מחויב. אתה זוכר שם את הדבר? הוא אמר, אני לא רודף אחרי צורות, אלא אם כן זה מחויב. כאילו רק מלבוש פשוט, לא צריך מלבושים חשובים, כאן לא מלבושים חשובים, הוא לקח עצמו מלבוש פשוט. ואתה אמר, אני הולך אחרי הצורות רק מה שמחויב, וזהו. אוקיי, ונסע על היריד ובא לשם. אוקיי, נסע על היריד ובא לשם, והשכים מהלך על היריד, ופגע בו סוחר אחד, עכשיו שים לב, והשכים מהלך על היריד. זאת אומרת, הוא גם נסע על היריד וגם השכים. עכשיו הוא כבר הפסיק לשחק משחקים, אמר, בוא, לא נחכה לקום בצהריים, השכים. על הבוקר קם. כאילו הוא יזר, ופגע בו סוחר אחד, אמר לו, ואת זוכה להסתכל באיזה עבדות? הוא מחפש עבודה, אנשים לא אין? אמר לו, כן, הוא מחפש עבודה. כי זה מה שהחלום שלו אמר לו. זאת אומרת, הוא בעצם מצא איזה מישהו, איזה שכל. רבי נחמן אומר, הרבה פעמים שסוחר זה גם צדיק, הצדיק הוא סוחר. טעמה כי טוב שכרה, סחור סחור, אשרו מיני עניינים. בכל מקרה, פגע בו סוחר אחד ואמר לו, רצוחה להסתכר באיזה עבדות? מה זאת אומרת? אמר לו, אתה רוצה, אתה מוכן להיות, לקבל משהו בתמורה לזה שתהיה עבד? כי אתה מוכן... רוצה לחקור איזה נושא לעומק, כי לחקור נושא לעומק זה סוג של להיות עבד. אם אתה אומר, אני אפשר לקחת את הנושא הזה וחוקר אותו, אתה בעצם אומר, אני משתעבד אליו. ישיב לו, אמר לו, כן. אמר לו, אני צריך להוליך בהמות. תזכיר עצמך אצלי. מה זאת אומרת? אמר לו, אני צריך שתהיה אחראי על בהמות. עכשיו, בוא תעבוד אצלי. זאת אומרת, עכשיו, והוא לא היה לו פנאי להשב עצמו בזה, וחמת החלום על הלנה, ואמר, תכף הן. מה זה אומר? כשאתה מתחיל לחפש את האמת, אתה לא בהכרח חושב שזה טוב. התחיל בכלל להוליך בהמות, כאילו איזו עבודה כזאת קשה, כי תכף תראה מה כתוב פה. עכשיו, בכל מקרה, הוא לא היה פנה ליישב עצמו בזה, אמר הן. אמרו לו, טוב, אתה רוצה לדעת מה האמת? תסתכל. כן. אמרו לו, אתה רוצה לדעת מה האמת? אתה רוצה להתחיל להתקרב? אוקיי, תקשיב, תתחיל לחקור את הנושא הזה. עכשיו, הוא אמר, כן, יאללה, חוקר. למה? כי נכנס לו בראש, מה שיגידו לי, אני עושה גם זו לפי כבודי. אבל, והסוחר סחרו תכף, והתחיל לשמש עמו ולצוות עליו כדרך האדון המשרתיו. עכשיו, הוא התחיל לצוות אותו, הוא התחיל להסתכל בצוות, מה עשה? כי בוודאי לא לעבדות כזה, כי הוא ישרח, ואתה יצטרך להוליך בהמות, יוכח לך להגליץ על הבהמות, אך אי אפשר להתחרט. והסוחר מצווה עליו כדרך האדון. אוקיי, בכל מקרה, מה שקורה, שכאילו בן אדם מתחיל לחפש את האמת או מה שזה לא יהיה, ואז הוא פתאום אומר, רגע, אבל זה קשה לי, ומה עשיתי, ואיך אני אסתדר. אבל אי אפשר להתחרט, כבר נכנסת. למה אין אפשרות להתחרט? זה גם שאלה, אבל אין אפשרות להתחרט. והסוחר מצווה לו כדרך האדון, כאילו משפיל אותו פתאום. ושאל את הסוחר, איך הלך לבדי עם הבהמות? השיב לו, יש עוד רואה אם הוא נכנס במצלי, ותלך עם אמר לו, אין בעיה, גם האנשים עשו את זה לפניך, אתה עשה את זה גם אתה. ואם הוא היה אומר לו, איפה הם נמצאים? אז בשכל שבדבר זה מאחר שיש פוטנציאל, לכן אתה יכול לעשות את זה. ותלך אימא, ונתן לו לידו איזה בהמות שהוליכם, הוא הוליכם חוץ לעיר. עכשיו, אוקיי, והוליכם חוץ לעיר. בקיצור, לקח בהמות, ושם התקבצו יחד, שם רואים מוליכים בבהמות, והלכו יחד. והוליך את הבהמות. והסוחר היה רוכב על סוס. והלך אצלם. והסוחר היה רוכב באכזריות, וכנגדו היה באכזריות יותר מאוד. זאת אומרת, לא רק, הוא כאילו, עכשיו מה האמת? יכול להיות, הנה רבי נחמן תכף אומר את זה. הוא היה מתפחד מאוד מאוד מן הסוחר, בכמד שהרוב באכזריות גדול כנגדו, והם יתראה פנק אותו הקעה אחת במקלו, וימות תכף, היה מרוב דקותו. כי האיש רך מאוד, על כן נדמה לו, והולך עם הבהמות, על כן נדמה לו כן, והיה הולך עם הבהמות והסוחר אצלם, בואו לאיזה מקום, אוקיי, מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. זה אומר שכאילו כשהוא התחיל לחפש את עצמו,
הוא חשב שהמציאות מתאכזרת אליו יותר מלאחרים. עכשיו, מה האמת? שלכולם קשה באותו מידה, ולצורך העניין זה לא שלך יותר קשה, מאשר למישהו אחר שעבר את זה לפניך, אלא שפשוט היה לו דמיון כזה, כי מרוב דקותו בגלל שהיה לו קשה, אז הוא חשב שהמציאות מתאכזרת אליו יותר, או משהו כזה. עכשיו, אני רק רוצה להגיד לך, שכל הסיפור הזה, אנחנו הסברנו אותו במובן שהחלום היה כאילו חלום אמת. זאת אומרת שהחלום שאמרנו ללכת לחפש עבודה, זה כאילו היה חלום של אמת, שכאילו זה היה משמעות טובה לחלום הזה. ואז אנחנו פירשנו את כל הסיפור הזה כאילו במובן שללכת לחפש את האמת, למרות שזה לא מתאים לך, וגם נראה לך שמתאכזרים אליך בשביל זה, אבל אפשר לפרש שזה הפוך. אפשר לפרש את זה שבעצם הסיפור פה בכלל הפוך. הסיפור פה ככה, שהוא בעצם ניסה לברוח במחשבות שלו, ניסה לברוח מהמחשבות התורדניות שהיו לו אולי אני אלוהים וכו' וכו', ואז אמרה למחשבה שאמרה לו, רגע, בוא תחפש לך איזה מטרה, בוא תכיר מישהי, כאילו נגיד שיש מישהו ילד מבולבל, אני אומר, תקשיב, אתה מבולבל, אתה לא יודע, אתה השתגעת, לך תכיר מישהי, תמצא עבודה, ותראה חיים נורמליים, נורמליים. ואז הבן אדם מרוב לחץ, ואז הבן אדם לא רוצה את זה, כי הוא אומר, רגע, אבל זה לא יפתור לי את הבעיות, איך זה יפתור לי את הבעיות? אבל אז מרוב פחד, מרוב בלבול, הוא הולך, והוא עושה את זה, ואז הוא אפילו מגיע למצב שהוא כבר מדרדר, שהמצב שם יהיה יותר גרוע מקודם. זאת אומרת, זה במובן שלהיות סוחר, להיות סוחר בעירות זה כבר יותר גרוע מקודם. כי מה היה רק קודם? אולי קודם היה נהנה לפחות, פה עולה נהנה. נכון? אולי קודם לפחות היה נהנה. נכון, מה שאני בא להגיד שלפעמים בן אדם, בגלל שהוא בורח מהמהות, הוא מגיע למצב יותר גרוע מקודם. זאת אומרת, שהוא כל כך משעבד כדי לברוח מהמהות, הוא נאחז באיזו צורה, כדי לשכוח, כדי לצאת מהספק של מה האמת, האם זה מחויב, מה מחויב, מה אפשר, כדי לצאת מהספק, הבן אדם לפעמים תופס לעצמו איזו צורה, אומר, זה המחויב, ובוא נשתעבד לזה. כדי לברוח מהספק, אתה צריך למצוא משהו ודאי, ולפעמים אתה משעבד את עצמך לצורה יחסית, אתה אומר, היא הוודאית, היא המחויבת. אבל אז לפעמים, עכשיו אתה עובר, המצב נהיה עוד יותר גרוע מקודם. כי עכשיו, קודם עוד היית בספק, ועוד לפחות היה לך הפנטזיה שהוא היה את המלך, עכשיו פה הפכת בכלל להיות עבד, יותר גרוע מקודם, כי אם הוא רדף אותו, עכשיו פה הוא מרביץ לו. מה שאני בא להגיד, שכאילו אפשר להגיד, אפשר להסתכל על זה בצורה אחת כתהליך של התפתחות, אפשר להגיד שהוא כאילו הסכים לעשות משהו שלא מתאים לו, בצד שני אפשר להגיד תהליך של הידרדרות, בגלל שהוא ברח מהמהות, הוא הידרדר למצב הזה. כן. יש מבין? כן. אבל בין כך ובין כך, זה תהליך שעובר עליו, בדרך לחזור להיות מלך. אתה מתגרש גם אפשר לראות את זה ככה? אתה מתגרש. מה זאת אומרת? הוא היה במצב שנתחלף. נכון, יש שנתחלף, ואחר כך עוד הפעם נתגרש. לא רק שלא נתחלף, נתגרש גם כן. עכשיו, נתגרש... נכון, אתה צודק. זה קידם אותו מצד אחד, מצד שני, כאילו זה שאיבד אותו יותר. אמת. והיה הולך עם הבהמות, והסוחר אצלם, ובאו לאיזה מקום ולקחו השק שמונח בלחם של הרועים ונתן להם הסוחר לאכול ונתנו לו גם כן מלחם זה ואכל. אז פשוט נתנו לו לחם. עכשיו, ברבי נחמן, בדרך כלל לחם הכוונה שכל. הכוונה היא, נתנו לו לחם, נתן להם הסוחר לאכול, נתנו לו גם כן מלחם זה ואכל. זאת אומרת, אפשר לתת פה איזה פירוש שהם נתנו לו, השאלה מי נתן לו. בכל מקרה התחסו עליו כשווה בין שווים, לטוב ולרע. ואז אולי זה מראה שהוא רק היה בפרנויה. בכל מקרה, אחר כך היו הולכים מצליה רב מאוד. היינו שאיננות הם רצופים ודחופים מאוד זה אצל זה. מה זה אומר יער רב מאוד? הכוונה היא יער מאוד סבוך, במובן שהבן אדם מגיע לתסבוכת מאוד גדולה, אוקיי? הבן אדם מסתבך עם מחשבות כאילו שאין לו אפילו... אין לו כאילו שום, הוא לא יכול לראות קצת אוויר, אין, כל מקום, בום, בום, עמוד, עמוד, אתה כאילו צריך כדי ללכת בין בתוך העצים, צריך כדי ללכת בפתלתלות, אין לך אפשרות לעבור.
במובן שהבן אדם מגיע סוג של מחנק מסוים. והלכו וטעו שתי בהמות מהבהמות הזה של הבן, שנעשה רואה אצל הסוחר הנעל. וצעק עליו הסוחר, והלך אחריהם לתופסם. והם ברחו יותר, ורדף אחריהם, וחמאס היה, היה, רצוף והיה. עכשיו פה אפשר לפרש את זה בשתי פירושים. פירוש אחד אפשר לפרש שבעצם היו שתי רצונות שלו. אפשר לפרש את זה במובן הרע, שהיו לו שתי תאוות, שהוא רדף אחריהם, והוא לא יודע איך להשיג אותם, שעכשיו הוא כאילו הגיע לשאיפלות יותר גדולה מאשר קודם. הוא הגיע לשאיפלות יותר גדולה מאשר... אם אנחנו מפרשים את זה במובן הרע, אז במובן הרע אפשר להגיד שהוא הגיע לשאיפלות יותר גדולה, כי קודם עוד היה חצי בסדר, עכשיו גם הבמות ברחו, והוא צועק עליו ואתה חייב לתפוס אותם. זאת אומרת שכאילו הוא לקח צורה, אמר היא מחויבת, ועכשיו הצורה, גם הצורה הזאת ברחה ממנו, ועכשיו הוא גם לא יודע להשיג את הצורה הזאת, ועכשיו הוא עוד יותר סובל. מהכיוון ההפוך אפשר להגיד, מהכיוון הטוב, שהוא הגיע לשני שכלים מסוימים, שברחו ממנו השכלים האלה, כאילו יש שתי נקודות שכאילו הבזיקו לו וברחו, והוא לא היה לו כוח לרדוף אחריהם, אמר, אז לא רוצה, והסורה אמר, אין דבר, עכשיו צריך לרדוף אחריהם להביא אותם, אין דבר כזה, לא אכפת לי שיש פה יער, עכשיו צריך להביא את התורנה. וצעק עליו הסוחר והלך אחריהם לתופסם, ובחרו יותר ועדף אחריהם, ומחמת שהיער היה רצוף, וטרף שנכנס לתוך היער, לא ראו זה את זה. נתעלם בעיני החברים שלו מיד. הכוונה היא, הוא כאילו הרגיש סוג של ניתוק מוחלט. והוא היה הולך ורודף אחרי הבהמות, והם בורחים, ורדף אחריהם הרבה. ברבי נחמן, תכף הוא מסביר, בדימוי, תסתכל, בדימוי, תכף רבי נחמן אומר, שהוא פגש את איש היער, ואיש היער אמר לו, תפסיק לרדוף אחרי הבהמות, כי אתה רודף אחרי ההבנות שלך. אז במובן הזה, הבהמות זה בעצם הבנות. והסוחר שאמר לו, אני צריך להוליך בהמות, זה בעצם סוחר שאמר לו, תקשיב, בוא תלך תעשה הבנות, בוא תרדוף אחרי צורות. תמיד הכוונה? כן, כן. שזה כאילו לוקח את הטקסט הזה ופרש אותו לצורה רעה. בכל מקרה, הוא רודף אחרי הבהמות והם בורחים. זה בדימוי של רבי נחמן, שאתה כאילו רודף אחרי ההבנות, ואתה אפילו לא יכול להשיג אותם, אבל אתה רודף אחרי הרצונות, אם אנחנו מפרשים את זה לרעה, אז אתה רודף אחרי הרצונות, אתה אפילו לא יכול להשיג את הרצונות שלך. כמה שלא תרדוף אחריהם, יברחו, ואתה מגיע למבוי סתום, ואתה לא יודע כי אתה בסוף רוצה דבר מהיפוכו, ואם תלך לפה אתה ברחת משם, ואתה לשם ברחת לפה, אתה לא יכול להשיג דבר מהיפוכו. עכשיו, אם נסתכל על זה במובן הטוב, אז גם אפשר להגיד, הוא רדף אחרי ההבנה, והוא לא הצליח, לא הצליח להבין, לא הצליח להגיע לעומקם של דברים. או, אתה רצון חיובי. אה? נניח, רצון שנתפס בעיניו כחיובי. רצון, למרות שמצד האמת, גם לנסות להבין את האמת, גם זה הבנות. כי בסופו של דבר זה אותו דבר. לרדוף אחרי צורות, כאן להגיד, אני רוצה להבין את המציאות. זה לא בזוג של אבון. כי אתה עוד פעם רודף אחרי צורה, אתה עוד פעם אומר, זה או יש או אין. אוקיי, עד שבר לתוך אובי היה... בין זה שם, בין כך ובין כך עמות. כי אם השוב בלי הבהמות, עמות על ידי הסוחר. כאן נדמה לו, מחמת פחד, שאלו מן הסוחר, שימית אותו כששוב בלי הבהמות, ואם יהיה כאן, גם כן עמות על ידי חוד שביער, ולמה אני אשוב אל הסוחר? כי איך אוכל לבוא לה בלי הבהמות? כאן הוא פחד גדול ממנו. מה זאת אומרת? הוא אמר לעצמו כזה דבר. מה לי לחזור עכשיו לסוחר? בין כך, זה כאילו סוג של ייאוש מוחלט. כי לפעמים ייאוש מוחלט יותר טוב עבורך. אם אתה מתייאש לגמרי, הגעת למצב טוב. עכשיו איפה הוא התייאש לגמרי? איפה סוג של ייאוש לגמרי? הוא מגע, אם אני אחזור בלי הבהמות, אם אני אלך למפרדות ואני לא אשים את הצורות שאני רוצה, אמות על ידי הסוחר. מה זאת אומרת אמות על ידי הסוחר? הרצון שלי יהרוג אותי. למה? כי בעצם, אם הרצון שלך אומר לך לך תשיג מטרה, אתה לא משיג אותה, אז הרצון הזה הוא מאוד אכזרי, הוא יחסל אותך. אם יהיה כאן בלי רצונות, גם כן אמות על ידי חיות שביער. למה אני לשוב אל הסוחר הנ"ל? כי איך הוא יכול לבוא אליו בלי הבהמות? כאן הוא פח גדול ממנו. זאת אומרת, הוא הגיע להבנה לסוג של תחושה שלא משנה מה הוא יעשה, יהיה לו רע. והלך ורדף יותר אחרי הבהמות, ואף על פי כן המשיך לרדוף אחרי הבהמות. והם ברוכים, אמר, טוב, אולי בכל זאת אם אני אשיג את הרצונות שלי, אולי בכל זאת יהיה אפשר לחזור לסוחר, אולי הסוחר ייתן לי עליו המשכורת. והם ברוכים.
בתוך כך נעשה לילה, ודבר כזה עדיין לא עבר עליו. כאילו, תשים לב שהוא מדרדר, מדרדרות להידרדרות. שם לב, והידרדרות הראשונות הרדפו אחריו, עכשיו זו רודף אחרי עצמו. קודם גירשו אותו. עכשיו הוא, בגלל החלום שהוא חשב שיהיה לו טוב, הוא בכלל הלך לעשות לעצמו רע, ועכשיו הוא מדרדר. קודם כל הוא רדף אחרי עם הסוחר בהמות, הלך להיות עבד, כי אם תשים לב, הסיפור הזה, שהוא כאילו הפך להיות עבד, זה חוזר על עצמו עוד מעט עוד פעם, שהוא מכר את עצמו לעבד בשביל הלחם. אתה זוכר את החלק? שנגמר להם הלחם, והוא מכר את עצמו להיות עבד. זה בין שני. עכשיו זה אותו? השני. כן. אה? לא, זה הוא מכר את עצמו לעבד. לא השני. הוא, הוא, הוא. הוא. לא השני, אני זוכר. לא. וככה הוא התחלב איתו. ככה... שנייה. ככה נחשף לו. לא נכון. כן. לא, לא, לא. השיב לאדם של הבמות שהוא בין המלך האמת. אתן לך כל עצמי. זה לא נכון. רגע, שנייה. כן, כן, אני זוכר את זה. רגע, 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 שנייה. רגע אחד. השיב לאדם של הבמות. נכון, זה השני באמת. השני באמת עשה את אותו מהלך. השני מכר את עצמו לעבד. זה היה אחרי שהוא מצאת ישעיה. זה היה אחרי שמצאת ישעיה. כנראה וישעיה זה מתהפך לפי הפירושת שלילית. מה שאני בא להגיד... תראה, מה שאני בא להגיד, שיש פה אלמנט שהוא הפך את עצמו להיות עבד. הוא בעצם דפק את החיים של עצמו. הוא הפך להיות עבד, הוא התחיל לרדוף אחרי בהמות, שזה בעצם אחרי העוונות, כפי שרבי נחמן מסביר אחר כך. הוא התחיל לרדוף אחר הרצונות, ואז הוא כל פעם מדרדר יותר ויותר. קודם כל הפך לעצמו להיות עבד, להוליך בהמות, כאילו טוב, זה כמו בן אדם אומר, זה כמו, נגיד ילד בא להורים שלו, אומר להם, רגע, למה אני חי? מה המשמעות? מה פה, מה שם? תקשיב, אתה מבולבל, לך תהיה סוחר של בהמות. מה, זאת אומרת, לך תרדוף אחר רצונות. בסופו של דבר, כל בן אדם הוא סוחר בהמות, כי מה הוא עושה? הוא רודף אחר רצונות. מה שרבי נחמן אומר, אחרי הבהמות זה אחרי ההבנות, לך תרדוף אחרי הרצונות שלך. עכשיו, הסוחר שאומר לך, לך תרדוף אחרי הרצונות שלך, אחרי הבהמות ואני אביא לך שכר, זה כמו הרצון. הרצון אומר, לך תעשה מה שאני אגיד לך ותקבל שכר. אבל הוא מתאכזר אליך, ואם אתה ראוי ואובוי לך, מה יקרה אם אתה זה? ובנוסף לזה אתה גם לא יכול להתחרט. אין, עכשיו אתה לא יכול להתחרט. למה לא יכול להתחרט? לא רוצה. אין להתחרט. ויקום בן אדם נכנס לו איזה רצון? ואומר לו, תקשיב, כי אין את האפשרות גם להתפטר, כאילו. אומר לו, תקשיב, אתה עכשיו תרדוף לך הבהמות האלה, אתה תביא אותם, ואתה לא תחזור לפה בלי הבהמות, ואם תחזור בלי הבהמות אני אחסל אותך, ואני ארביץ לך, ואני אעשה לך רע, וזהו, ואתה לא יכול להתחרט. אבל בן אדם דרדר את עצמו, בגלל שהוא ברח מהמהות, בגלל שהוא לא רצה לחשוב לעומק על העניין של המהות, אז הוא בעצם מתדרדר למצב עוד יותר גרוע של הצורות. כאילו, המצב, המרדף שלו אחרי הצורות, הפך להיות יותר גרוע מלכתחילה. בתוך כך נעשה לילה. מה זאת אומרת נעשה לילה? עכשיו נהיה לו חושך. הדבר כזה עדיין לא עבר עליו שיצריך ללון יחידי בלילה בתוך אובי הכזה. מה זה אומר? שבן אדם מגיע לתחושה שהוא לבד בעולם. עם כל התסבוכות שלו הוא גם מרגיש לבד. ושמע כל נעמת החיות שלום כדרכם. מה זה נעמת החיות שלום כדרכם? זה הרצונות והפחדים שלו. ולהתיישב בדעתו, עושים לבות פעם, להתיישב בדעתו, ועלה על איזה אילן ולן שם. ושמע כל החיות ששואבים כדרכם. בקיצור, נאחז באיזה מחשבה כדי להגן על עצמו מהחיות. הבוקר הסתכל וראה, והנה באמת עומדים מסמוכים אצלו. זאת אומרת, הוא אומר, הנה, יש לי הזדמנות למלא את הרצונות. וירד מן אילן, והלך לתפסן, וברחו לאלן. תשים לב שהם כאילו חיכו לו שם. זאת אומרת, למה חיכו לו? כי לא אמרו לו, בוא תרדוף אחרינו, אנחנו לא, אתה לא תתפוס אותנו אף פעם, אתה יכול לרדוף כמה שאתה רוצה. והלך אחרים יותר, ברחו יותר, והוא באמת מוצאים שם איזה סביב, עמדו לראות ולאכול. והלך לתפסם וברחו, וכן היה הולך אחרים הם בורחים, הולך אחרים הם בורחים. עד שבא בתוך אובי היער מאוד. עד קודם הוא הגיע לאובי היער. עכשיו הוא הסתבך עם עצמו עוד יותר, זאת אומרת, הוא כל כך רדף אחרי הרצונו שלו, ועכשיו הוא הגיע להסתבכות עוד יותר גדולה, והוא כל הזמן היה בטוח שהוא יתפוס את הבהמות, הוא כבר ברחו לו.
שהיה שם חיות שאינם מתארים אדם כלל, כי הם רחוקים מן היישוב. מה זאת אומרת? הוא שם פחדים שאינם מתארים אדם כלל. זאת אומרת, הוא שם שחלים מסוימים, פחדים מסוימים, שאינם מתארים בבן אדם. כאילו זה פחדים, מחשבות מסוימות, אתה מגיע אליהם, מחסלות אותך במקום. כי הם רחוקים מן היישוב. מה זאת אומרת רחוקים מן היישוב? זה מחשבות שלא ידידותיות. יש מחשבות שמסתובבות ביישוב, שאנשים יודעים להסתובב איתם, להסתדר איתם, לחיות איתם. אבל יש מחשבות שאינם מתארים אדם כלל. לא מתאר, כאילו מחשבות כל כך קשות שהן לא מן היישוב. זה לא מחשבות רגילות של יום יום, זה מחשבות שאתה מרוב המרדף אחרי הרצונות, ושהוא לא הצליח, ורדף, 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 ולא הצליח, ורדף, הוא הגיע לעובי הים כל כך גדול, כי הם חוקים לשור, שאם היה לו שכל, הוא יכול להגיד, רגע, אני לא מוצא את הבהמות, אולי בכלל אני אברח לאיזה מקום, אני אעזוב, אם אני לא רוצה לחזור אליו, אולי אני אברח לאיזה מקום אחר. אבל הוא פשוט, ממה הוא פחד? הוא פחד לחזור למצב של הספקות שלו. הוא כל כך פחד מהספקות, שהוא כבר העדיף להיות עבד. ושוב נעשה לילה, ושמע כל מהמת אחות ונתיירה מאוד. עוד פעם, עוד פעם נהיה הלילה, אז הוא גם בעובי הים, גם נהיה הלילה, ועוד פעם יש חיות מאוד נתיירה מאוד, והים, והנה עומד שם אילן גדול מאוד מאוד, ועלה על אותו אילן. עכשיו, מה ההבדל? קודם הוא עלה על אילן. קודם הוא טיפס על איזה שכל ונרגע. עכשיו זה אילן גדול מאוד מאוד. כאילו, הוא הלך לאיזה שכל מאוד גדול. ועלה על אותו אילן, בבואה על אילן, והיער, והנה שוכב שם בן אדם. הוא רואה שם בן אדם בתוך היער, ונתיירק, פחד. חף הפכנה לו לחמה, כי מחר שמצאת בן אדם, או, לפחות יש כאן עוד מישהו. עכשיו, בדימוי של רבי נחמן, המישהו הזה, הוא בעצם נקרא איש היער, והוא הצדיק. הוא הצדיק. תזכיר לי את הסיפור מהסרט. אתה מוטה בן אדם, מה אתה פוחד? בן אדם, מה עשה לך? כאילו, מה זה שונה לכל בן אדם? אוקיי, מאחר שמצא גם בן אדם. אוקיי, ושאלו, זה את זה, מי אתה? בן אדם, מי אתה? בן אדם. זאת אומרת, אמר לו, כן, אני בן אדם כמוך. כמו בן אדם, הולך סחור סחור בעולם, ופתאום הוא מגלה את רבי נחמן. פתאום מגלה אותי, נגיד, לדוגמה, בדימוי. אז הוא אומר, מי אתה? אני בן אדם, דוגמה, בן אדם, אני אסביר לך בדימוי, בן אדם רודף אחר רצונות. ומסתבך, מסתבך, רודף, וזה, מגיע ליער, מגיע לחיון, מגיע לפחדים וכו' וכו'. ואז הוא מטפס על איזה אילן, ואז הוא כאילו מנסה להסתכל על איזה שכל, ופתאום הוא רואה, אליאן כתב על זה ספר. איך יכול להיות? כאילו, כשהוא מטפס על האילן, כשהוא מתחיל לבדוק איזה נושא, הוא פתאום אומר, רגע, יש פה בן אדם נוסף, יש פה עוד מישהו שכבר יושב פה ביער הזה. ושאלו זה את זה, מי אתה? אחד שאל, מי אתה? אמר, אני בן אדם, אבל גם אני בן אדם. זאת אומרת, כאילו, אני בן אדם כמוך, אל תלחץ. מה אם באת לכאן? ואז איש היער, שאל אותו, איך באת לפה? עכשיו, למה איש היער, שאל אותו, איך באת לפה? הוא ידע מאיפה הוא בא לפה. אבל שאלת איך באת לפה כדי כאילו לראות, כדי לגרום לו לתת את התשובה, כאילו מה באת לפה, כאילו מה אתה מחפש, מה אתה רוצה? ולא ארץ לא מספר לו מה שעבר עליו. למה לא ארץ? הוא פחד לספר, אולי ידע שישעיה כבר יודע את כל הסיפור, הוא רק פחד. והשיב לו, מעניין היה כל יום לספר לו את כל מה שעבר עליו. תמתין רגע אחד, שנייה. עכשיו, אני פה הרבבתי לך כמה סיפורים. תמתין שנייה. בכל מקרה פגש בן אדם, אוקיי, תן לי לך להסתכל. איש היער זה מישהו אחר, איש היער זה אחר כך. זה בהמשך. לא, איש היער זה לא עדיין איש היער, זה מישהו אחר. כן, בהמשך אני רוצה פוגש אותו. כן, שנייה, אבל תן לי, בוא נבין, בוא נחבר פה את הסיפור.
כן, תקשיב, איש הסוס, האיש של הסוס זה היה מישהו אחר. האיש של הסוס זה היה בכלל, מי זה היה? זה היה מלך, זה היה, כן, הבן שלך שהפך להיות מלך בכלל. אחר כך פגש את בן הארץ, גם כתוב, יתיירא. כן, לא, מי שהיה, זה היה הצדיק. אבל תסתכל, הכוונה היא שיש בתוך הבן אדם שני כוחות שכאילו מטפסים על עץ ואז הם פוגשים אחד את השני. זאת אומרת שבעצם גם המחשבה של הנפרדות היא לא שלמה וגם המחשבה של האחדות היא לא שלמה. אתה מבין את הכוונה? רגע, גם איש הסוס היה על העינה? כן, זה מה שכתוב פה. זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה היא שגם השכל של האחדות הוא לא שלם עם עצמו, וגם השכל של הנפרדות הוא לא שלם עם עצמו, כי מה האמת האמיתית? האמת האמיתית שאין הבדל ביניהם, וכל זמן שהם לא מבינים שאין הבדל ביניהם, השניהם רודפים ובורחים אחד מהשני. תאר לעצמך שהם היו נכנסים לאיזה מכונה, והיה אומר להם, תקשיבו, אתם מבולבלים, זה אתם בכלל אותו אחד, רק חושב שאתה שתיים, קח כדור, זה כמו בן אדם סכיזופרן, שהוא חושב שהוא שתי אנשים שונים, ואחד רב עם השני. תבין את הכוונה שלי? כן, כן. אבל אם לדוגמה, נגיד, הוא נכנס לאיזו מכונה מסוימת, וכאילו זה מחבר אותו, ואז הוא אומר, אין שום קונפליט בכלל, אתה בכלל אותו, אתה בכלל זה אותו דבר, אין הבדל בכלל בין מלך לבין שפחה. בכל מקרה, והרבין אומר שם אילן גדול מאוד, ועלה על אותו, אבל אף על פי כן זה היה אילן גדול מאוד מאוד. זאת אומרת, זה היה שכל מאוד עמוק, יש בזה שכל גדול. היה אילן גדול מאוד מאוד, זה היה שכל מאוד גדול, ורק כשהוא הגיע לשכל הכל כך גדול, רק אז הוא פגש שם גם את החיסרון של האחדות. השקרית. אוקיי. שאל אותו מאיפה באת לכאן ולא רצה לספר מה שעבר, ושיב לו על ידי הבהמות. זאת אומרת, יש פה תהליך, יש פה הרבה עמקות בסיפור הזה, ושיב לו על ידי הבהמות. שהייתי רואה בהמות, וטעו שתי לומת לכאן, ולדי זה בא לי לכאן, כאן. זאת אומרת, הוא לא רצה לספר לו את כל הסיפור לעומק, על איזשהו פעם אולי היה מלך. זאת אומרת, הבן אדם חושב שהוא הסתבך בחיים בגלל שהוא לא ישים שני רצונות. הוא לא יודע שהוא הסתבך בחיים אולי בגלל משהו הרבה יותר עמוק מזה. אבל מה שהשכל, אוקיי, ושאלנו את האדם שמצא שם על הים, והיה אתה באת לכאן, ושאלה אני באת לכאן עד הסוס, שהייתי רוכב על הסוס, עמדתי לפוש, הלך הסוס סתם בתוך הים, והייתי רדף אחר בתוך סוס, הוא ברח אותי, רק שבאתי לכאן. כאילו סיפור דומה. כן. הוא רדף אחרי הנפרדות, והוא רדף אחרי האחדות השקרית. אבל זה פעם הראשונה שהם נפגשים מאז שהוא ברח. נכון. זה הצד החיובי. יכול להיות שגם לפני כן לא נפגשו אף פעם. יכול להיות שגם פעם הם לא נפגשו אף פעם, הוא רק רדף אחר בלי שהם נפגשו, וזה יכול להיות. הם נפגשו בחדר לידה ונפגשו פה פעם ראשונה. לא, אבל הם קשרים. כן, נפגשו, אבל השאלה באיזה מובן נפגשו. אבל מה שבאתי להגיד, בוא נקרא, והתחברו שם יחד שיהיה להם צוותא חדא, ודיברו ביניהם שאפילו כשבואו לשיר יהיו גם בצוותא חדא, ולנו שם שניהם ושמעו כל נעמת אחרות שומעים ושוגעים מאוד. מה השכל שם בדבר? זאת אומרת, הבן אדם בעצם מבין שגם להגיד שהכל אחד זה לא הגיוני, וגם להגיד שלא הכל אחד זה לא הגיוני. זה כאילו הוא הבין ששני השכלים בבעיה. יש מחשבה אחת שאומרת של הנפרדות, התפיסת הנפרדות, ויש מחשבה של האחדות. ואז הבן אדם מגיע לאיזה מצב שהוא פתאום קולט רגע. אבל גם להגיד שהכל אחד זה לא הגיוני, זה כאילו בעצם, זה כאילו... גם אם תגיד שאתה מלך זה לא הגיוני, וגם תגיד שאתה עבד זה לא הגיוני, גם תגיד שאתה אלוהים זה לא אפשרי, וגם תגיד שאתה לא אלוהים זה לא אפשרי. כאילו אתה עובד, הבן אדם מבין, זה כמו יש ואין, אולי הכל, אוקיי, אין, רגע, אבל זה גם לא יכול להיות שהכל כלום. כאילו בן אדם מנסה למשוך את עצמו למהות, אז הוא מגיע לאחדות השקרית, ובגלל שהיא שקרית יש לו ספקות אם היא נכונה או לא נכונה, ואז הוא בעצם... הוא בעצם רואה שיש פה בעיה, שבכל אחד מהצדדים הוא בבעיה. במובן שבעצם שני השכלים בבעיה, גם הוא שהוא חושב שהוא מלך הוא בבעיה, וגם הוא שהוא חושב שהוא עבד שהוא בעיה. זאת אומרת, גם הוא מחויב הוא לא מחויב, וגם אפשרי הוא לא אפשרי. זאת אומרת, יש פה שני שכלים. יש פה את השכל של היש והאין. אפשרות להגיד שהכל אחד, אפשרות להגיד שלא הכל אחד.
אפשרות להגיד שכל זה, שאתה לא רוצה כלום, אפשרות להגיד שאתה רוצה משהו. הפתרון למשוואה הוא אחד, הפתרון למשוואה זה להבין שאין הבדל ביניהם, אבל כל מה שיש הבדל ביניהם, שניהם לא שלמים עם עצמם. גם ההוא, הבן מלך שהפך להיות בן שפחה, שהיה ביער לא שלם עם עצמו, וגם הבן שפחה שהפך להיות בן מלך, גם הוא לא שלם עם עצמו. מהות הדבר, מה שהחידוד פה בסיפור, שאל תחשוב שרק הבן מלך שהפך להיות בן שפחה רק הוא בצרות. גם ההוא שהפך בן השפחה שהפך להיות בן מלך, גם הוא בצרות, גם הוא בבעיות. זה כאילו, המהות של הדבר היא שבעצם הוא הגיע לעומק, הם סלש הוא הגיעו לעומק כל כך גדול.